האיש העשיר האלמן, יואל, נעדר מעבודתו ומגלה היכן בנותיו מבלות את שעות אחר הצהריים. יואל דחף את דלת הסטודיו וקפה במקומו. התאומות רקדו בבגדי בלט ורודים, זוהרות כפי שלא ראה אותן מזה חודשים. דרך המראה, מבטיהם הצטלבו. הילדות צעקו, אבא, במקהלה, אך הוא נשאר משותק. המוזיקה פסקה בפתאומיות כשיוב להתקדם שני צעדים נוספים אל תוך הסטודיו. כל נעלי האור שלו הדהד על רצפת העץ הממורקת. שירה נותרה חסרת תנועה ליד המראה, ידיה שלובות זו בזו מול הסינר הלבן שלה, בעוד התאומות התבוננו לסירוגין בין אביהן ובינה, חשות את המתח באוויר, מבלי להבין לחלוטין מה מתרחש. מרתה התרחקה בחשאי לפינת החדר, מעמידה פנים שהיא מסדרת סרטים צבעוניים התלויים על אמות, אך שומרת על עיניה ערניות למצב. כמה זמן זה נמשך? שאל יואל. קולו יצא מחוספס יותר משהתכוון, אך ללא תוקפנות, רק רבוי בהפתעה שעדיין איבד. שירה נשמה עמוק לפני שענתה, מיישרת את כתפיה כאילו התכוננה לסערה. 4 חודשים, אדון יואל, מאז מרץ. הוא הנהן באיטיות, מבצע את החישובים בראשו. 4 חודשים, 6-10 שבועות של סוד, 48 שיעורים שהוא מעולם לא ידע שקיימים. יואל הביט בבנותיו, עדיין עומדות במרכז החדר. בלרינות קטנות קפואות בין שמחת ראיית אביהן לפחד שמשהו אינו קשורה. למה לא סיפרת לי? שאל. מתקרב אליהן צעד נוסף, אך שומר על טון מבוקר. כי לא היית בבית כדי לשמוע? השיבה שירה, קולה יציב, למרות הפחד הנראה לעין בעיניה החומות. וכשכבר היית, עברת ליד הבנות מבלי לראות אותן באמת. האמת שבמילים אלו אחתה את יואל כאגרוף בלתי נראה בבטן. הוא ידע שזו האמת. מאז שליהי נהרגה בתאונה לפני 2, הוא הפך למכונה שפעלה על טייס אוטומטי. הוא קם לפני 6 בבוקר, התקליח, לבש את חליפתו, נשק את בנותיו במצח מבלי להביט בהן באמת ויצא למשרד. הוא חזר אחרי 10 בלילה, כשהן כבר ישנו, ובסופי שבוע נעל את עצמו במשרד הביתי באמתלה של עבודה שהצטברה. אבא כועס עלינו? שאלה נעמה, קולה הקטן שבר את השתיקה הכבדה שהשתררה בסטודיו. יואל הביט בבתו וליבו נצבט. היא הייתה בת 5 בלבד, אך כבר הכירה את ההבאה הזו על פניו. ההבאה שקדמה לטריקת דלתות וללילות שבהם נעל את עצמו בחדר ושתה עד שהתעלף על שפת הסלון. הוא הפך לזר לבנותיו שלו. לא, אהובה שלי, אבא לא כועס. שיקר, מאלץ את קולו לצאת עדין יותר, מתכופף עד שהיה בגובהן. אבא פשוט מופתע. רוני התקדמה צעד אחד, שוברת את המבנה המושלם ששמרה עם אחותה. דודה שירה הביאה אותנו לכאן כי בכיתנו המון בבית. הגברת מהבניין אמרה שהפרענו. יואל חש את הדם קופה באורכיו. איזו גברת? זאת מהדירה למטה. הסבירה נעמה והצטרפה לאחותה. היא דפקה על הדלת יום אחד ואמרה שאנחנו עושות המון רעש, שילדים צריכים להיות בשקט. שירה התערבה במהירות כשהבחינה בפניו של יואל מחבירות. לא רציתי להטריד אותך בזה. גברת רחל היא אישה קשה. אתה יודע. חשבתי שאם לבנות תהיה פעילות, משהו שישמח ויעייף אותן, הן יהיו רגועות יותר בבית. וזה עבד? שאל יואל. כבר ידע את התשובה כשראה את פניהן הזוהרות של בנותיו. כן, השיבה שירה, משחררת מעט את כתפיה. הן אוהבות לרקוד. הן ישנות טוב יותר, אוכלות טוב יותר, רבות פחות זו עם זו, שמחות יותר. יואל התבונן שוב בבנותיו. הן באמת היו שונות, אולי גבוהות יותר, או אולי זו הייתה רק היציבה הזקופה שהריקוד דרש. בטוחות יותר, נוכחות יותר, חיות יותר. הוא החמיץ את כל זה. הוא החמיץ 4 חודשים של התפתחות כי היה עסוק מדי. טבע בצערו שלו כדי להבחין שגם בנותיו טובעות. כמה זה עולה? שאל. משנה את מוקד השיחה למשהו מעשי יותר, קל יותר להתמודד איתו. שירה היססה, נושכת את שפתה התחתונה. אני משלמת, אדון. זה לא יקר. כמה? התעקש. מזהה את ההתחמקות. 800 שקלים בחודש, שתיהן יחד. יואל חישב במהירות. 800 שקלים בחודש, 9,600 שקלים בשנה. סכום זהום עבורו, שמגלגל מיליונים בחברת הבנייה שירש מאבו. אבל עבור שירה, שהרוויחה 6,000 שקלים בחודש, זה היה כמעט 10% משקרה. את משלמת מהמשכורת שלך כדי לקחת את בנותיי לשיעור ריקוד? אמר יואל. לא כשאלה, אלא כקביעה שהביחה אותו עמוקות. כן, אדון. למה? שירה הביטה ישירות בעיניו בפעם הראשונה מאז שנכנס לסטודיו, כי מישהו היה צריך לעשות משהו. הן קם לו. אדון יואל,
כמו פרחים בלי מים. לא יכולתי פשוט להסתכל. מרתה התקרבה בחשאי, כשהבחינה שהשיחה מקבלת תפנית עדינה. סליחה על ההפרעה, אבל יש לי קבוצה נוספת שמגיעה בעוד 15 דקות. תרצו לדבר בקבלה? יואל הנהן. מודה על ההפסקה. הוא היה זקוק לזמן לעבד את כל זה. בואו הביתה. בנות, קחו את התיקים שלכן. נעמה ורוני רצו לפינת החדר. שם היו תלויים תיקי הגב הקטנים בצבע ורוד עם הדפס חד קרן. שירה עזרה להן לחלוץ את נעלי הבלט ולנעול את נעלי הספורט, קושרת את השרוכים בתנועות מהירות ומדויקות של מי שעשתה זאת כל יום. יואל צפה בכל מחוות, בכל טיפול, בכל מילה מעודדת שנלחשה. שירה הכירה את העדפותיה של כל אחת. ידעה שנעמה אוהבת את הנעליים צמודות יותר, ושרוני זקוקה לעזרה עם השרוך בצד ימין. בדרך למכונית, התאומות הלכו קדימה, משוחחות בהתלהבות על הצעדים שלמדו באותו יום. שירה הלכה לצד יואל, שומרת על מרחק מכבד, עיניה נעוצות בבנות, כאילו חששה שהן ייעלמו עם תמצמץ. כמה זמן את עובדת אצלי? שאל יואל פתאום, כשהבין שמעולם לא שאל את השאלה הזו קודם. 3 שנים, אדון. ומעולם לא שאלתי עליך דבר. מעולם לא רציתי לדעת אם יש לך משפחה, אם יש לך חלומות, אם את זקוקה למשהו. שירה לא ענתה. לא היה צורך. שניהם ידעו שזו האמת. יואל פתח את המכונית, סדן שחור מיובא. התאומות נכנסו למושב האחורי. רבות לרגע על מי תשב ליד החלון לפני ששירה התערבה במבט תקיף. הן נרגעו מיד. כל אחת בחרה צד ללא ויכוח נוסף. את תשבי היום מקדימה, אמר יואל, פותח את דלת הנוסע. שירה היססה. אדון, אני תמיד יושבת מאחור עם הבנות. היום את תשבי מקדימה. היא צייתה, מיישרת את חצאית המדים שלה לפני שנכנסה. הדרך לדירה ארכה 20 דקות בפקקים של שעה זו. 20 דקות של שקט כבד שהופרע רק על ידי קולותיהן הנמרצים של התאומות במושב האחורי. דודה שירה, מחר נוכל לעשות שוב את הצעד ההוא. זה שאנחנו מסתובבות? שאלה רוני. כן, אהובה שלי. המורה מרתה אמרה שאתן לומדות מהר. זה בגלל שאנחנו מתאמנות בבית, גילתה נעמה. דודה שירה שמה מוזיקה בטלפון ואנחנו רוקדות בסלון. יואל לחץ חזק יותר על ההגה. עוד דבר שלא ידע. עוד חלק מחיי בנותיו שהחמיץ לחלוטין. הייתה להן שגרה, מסורות, רגעים מיוחדים שלא הכיר כלל. אתן מאוד אוהבות לרקוד? שאל, מתבונן בהן דרך המראה האחורית. מאוד. אנו במקלה פניהן מוארות. למה? נעמה חשבה לרגע לפני שענתה, כי כשאנחנו רוקדות אנחנו לא עצובות מלחשוב על אמא. הכנות האכזרית של התשובה הזו הכתה את יואל כחץ מדויק. בנותיו היו עצובות. הוא ידע זאת עמוק בפנים, אך בחר להתעלם. בהאמינו שילדים קטנים מתאוששים במהירות מאובדנים, שהם עמידים מטבעם, שהזמן ירפא הכל לבד. אך האמת הייתה שהן סבלו כמוהו, אולי אפילו יותר, כי מלבד לאבד את אמא, הן איבדו גם את אבא. הוא הכנה את המכונית בחניון הבניין, מבנה מודרני בין 15 קומות באזור מרכז העיר. הדירה שלהם הייתה בקומה השמינית, חלל של 120 מ"ר, עם 3 חדרי שינה ונוף לכיכר. מקום יפה שנראה יותר כמו מוזיאון מאשר בית. במעלית, נעמה החזיקה בידה של שירה, בזמן שרוני החזיקה בשלו. יואל הביט למיטה, אל היד הקטנה עוטפת את אצבעותיו, והבין שלא זכר מתי בפעם האחרונה החזיק בידה של אחת מבנותיו. לא, באמת לא, בתשומת לב מלאה לרגע. דלת הדירה נפתחה אל השקט הרגיל. רהיטים מסודרים, עיצוב ללא רבב, הכל במקומו. אין צעצועים מפוזרים, אין ציורים מודבקים למקרר, אין סימן לכך שילדים גרים כאן. שירה שמראה על הכל מסודר מדי. יואל הבין. או שאולי הוא דרש זאת מבלי לשים לב, יוצר סביבה שבה בנותיו לא הרגישו חופשיות לבלגן, לשחק, פשוט להתקיים כילדות. לכו להחליף בגדים ולשטוף ידיים, הנחתה שירה. והתאומות צייתו מיד, רצות לעבר החדר המשותף. יואל שחרר את העניבה שלו וזרק את המקטורן על הספה, משהו שמעולם לא עשה. שירה הביטה במקטורן המקומת על ריפוד הבאז' ואז בו, מופתעת בבירור מהמידע. עזבי, אמר יואל. זה לא משנה. אדון יואל יאכל ארוחת ערב בבית היום? שאלה שירה, שומרת על הטון המקצועי, למרות המתח שעדיין הורגש באוויר. כן, וגם את, שירה. את תאכלי איתנו היום ליד השולחן. לא, במטבח. שירה פיתחה את פיה למחות, אך הוא הרים יד, קוטע כל התנגדות. זו לא בקשה, שירה, זו החלטה. היא הנהנה באיטיות, עדיין מאבדת את השינוי הפתאומי בדינמיקה. יואל ניגש לחדר הבנות ועצר בפתח.
נעמה ורוני ישבו על המיטה, עדיין בבגידי בלט, משוחחות בשקט ביניהן. כששמו לב לנוכחותו, השתתקו, עיניהן פעורות לרווחה. אפשר להיכנס? שאל יואל. משהו שמעולם לא עשה קודם. הן עיננו והוא נכנס, מתיישב על המיטה לצדן. אני מצטער, החל, קולו נשבר מעט. אני מצטער שלא הייתי נוכח, שלא ידעתי על שיעורי הריקוד, שלא שאלתי איך עבר עליכן היום, שלא הייתי האבא שמגיע לכן. נעמה התקרבה והתיישבה על ברכיו, משהו שלא עשתה מזה חודשים. רוני הלכה בעקבותיה, ופתאום יואל החזיק את שתי בנותיו בזרועותיו, חש את משקלן האמיתי. את חום גופן הקטן, את ריח שמפו הילדים בסיירן. הוא עצם את עיניו, ונתן לדמעות לזרום בחופשיות בפעם הראשונה מאז הלוויה של ליהי. אמא בשמיים? שאלה נעמה. קולה עמום נגד חזאו. כן, אהובה שלי. היא רואה אותנו רוקדות? יואל לא היה בטוח לגבי שמיים או חיים לאחר המוות, אך כשהביט בעיניים המלאות תקווה של בתו, בחר להאמין. כן, ואני בטוחה שהיא מאוד גאה בכן. וגם בך, אבא? שאלה רוני. על שאלה זו היה קשה יותר לענות. יואל לא חשב שליהי תהיה גאה באדם שאליו הפך, באב הנהדר, בבעל שנטש את בנותיו רגשית, באדם שבחר בעבודה במקום להתמודד עם הכאב יחד איתן. אני מנסה להיות טוב יותר. השיב בכנות. אני מנסה להיות האבא שמגיע לכן. הן התקרבלו עוד יותר אליו. ויואל נשאר שם על מיטת החדר, מחבק את בנותיו, עד ששירה הופיעה בפתח הדלת כדי להודיע שהארוחה מוכנה. השולחן היה ערוך ל4 אנשים. יואל הבחין מיד ב4 צלחות, 4 כוסות, 4 מערכות סכום. שירה לקחה את החלטתו ברצינות. היא יצאה מהמטבח, נושאת מגש עם עוף בגריל וירקות, פניה עדיין מראים סימני אי נוחות מהמצב. שבי כאן, אמר יואל, מושך את הכיסא ליד שלו. שירה ציטה, ידיה מונחות בחיקה, יציבת הנוקשה. התאומות כבר ישבו בצד השני של השולחן, מנענעות את רגליהן שלא הגיעו לרצפה, נרגשות מהחידוש שאביהן סועד איתן ביום חול. יואל הגיש לכולם, משהו שמעולם לא עשה. שירה תמיד הגישה, תמיד טיפלה בהכל, אבל היום הוא רצה לעשות אחרת. הוא היה צריך לעשות אחרת. ספרו לי על השיעור היום, ביקש, מביט בבנותיו. נעמה החלה לדבר בהתלהבות על הצעדים החדשים שלמדו, מנופפת בידיה הקטנות, כמעט מפילה את כוס המיץ. רוני השלימה את הסיפור, מתקנת פרטים, מוסיפה מידע שאחותה שכחה. יואל הקשיב לכל מילה, באמת הקשיב, שואל שאלות, צוחק מהחלקים המצחיקים, מגלה עניין אמיתי. שירה אכלה בשקט, מתבוננת באינטראקציה בתערובת של הפתעה וזהירות. היא ראתה את יואל ברגעיו הגרועים ביותר בשנתיים האחרונות, אספה כוסות ויסקי ריקות בבוקר. שמעה את צעקות התסכול הבוקעות מהמשרד. ניחמה את התאומות כשבכו, שואלות מדוע אבא כבר לא משחק איתן. היא לא ביטחה בשינוי הפתאומי הזה, עדיין לא. שירה, קרא יואל, פונה אליה. ספרי לי על עצמך. יש לך משפחה? היא בלעה את האוכל לפני שענתה. יש לי אחות קטנה. היא גרה איתי. כמה היא בת? 18. היא בשנה הראשונה באוניברסיטה. וההורים שלך? שירה היססה, המזלג באוויר. אבא שלי מת כשהייתי בת 16, תאונת עבודה. אמא שלי נטשה אותנו שנה אחר כך, הכירה גבר אחר ועזבה. מעולם לא יצרה קשר מאז. יואל חש את משקל הגילוי הזה. שירה גידלה את אחותה לבד מאז שהייתה בת 17. עבדה, שילמה על בית ספר, טיפלה בנערה מתבגרת, הכל בו זמנית, ובכל זאת מצאה זמן וכסף לדאוג לבנותיו בחיבה שהוא עצמו לא הצליח להפגין. אני מצטער, אמר. המילים נראו לא מספיקות. הכל בסדר, אנחנו מסתדרות. לכן את כל כך טובה עם הבנות. את יודעת מה זה להיות זקוק למישהו ולא שיהיה לך. שירה לא ענתה, אך המבט שהחליפו הספיק. היא הבינה את כאבן של התאומות, כי חוותה משהו דומה. היא חשה את הנטישה, את הבדידות, את הפחד לא להיות מספיקה, ובחרה להיות עבורן מה שאף אחד לא היה עבורה. אחרי ארוחת הערב, יואל עזר לאסוף את הכלים, מתעלם מהמחאות של שירה. הוא לקח הכל למטבח וחזר לסלון, שם התאומות כבר היו בפיג'מות, מחכות לשעת השינה. אבא יקרא סיפור היום? שאלה נעמה בתקווה. יואל הבין שלא זכר מתי בפעם האחרונה קרא להן סיפור. ליהי תמיד עשתה זאת. זה היה הטקס שלה, הרגע המיוחד שחלקה עם בנותיה כל לילה. לאחר מותה, שירה לקחה על עצמה גם את המשימה הזו, אחריות נוספת שלא הייתה שלה, אך שאימצה ללא ספק. כן, אני אקרא. תבחרו את הספר. הן רצו לחדר וחזרו עם 2 ספרים שונים, לא מסוגלות להחליט איזה מהם רצו לשמוע. יואל חייך,
לקח את שניהם והתיישב על הספה. התאומות התמקמו אחת מכל צד, והוא החל לקרוא. שירה נשארה במטבח, מעניקה פרטיות לרגע, אך יואל הרגיש את נוכחותה קרוב, תמיד עירנית, תמיד מוכנה להתערב אם יהיה צורך. בסיפור השני, נעמה כבר ישנה. ראשה הקטן נח בכבדות על זרועו. רוני נאבקה בשינה, עיניה הקטנות נסגרות ונפתחות במרווחים שהלכו וגדלו. יואל המשיך לקרוא עד הסוף, למרות שידע שאף אחת מהן כבר לא מקשיבה. כשסיים, שירה הופיעה בשקט ולקחה את נעמה לזרועותיה, נושאת אותה לחדר. יואל עשה את אותו הדבר עם רוני. הם הניחו את הילדות על המיטות, כיסו אותן בשמיכות, סידרו את דובה הפרווה מסביבן. יואל נשק את מצח כל אחת מהן, מתמהמה מעט יותר מהדרוש, כאילו רצה לחרות את הרגע הזה בזיכרונו. במסדרון, שירה עמדה והסתובבה אליו. אדון יואל, אני יכולה לדבר בחנות? בבקשה, אל תעשה את זה אם לא תמשיך. אל תיתן להן תקווה אם מחר תחזור להיות כמו קודם. הן לא מגיעות להן. יואל ידע שהיא צודקת. ידע שערב אחד לא ימחק שנתיים של היעדרות. ידע שבנותיו זקוקות לעקביות, לא לרגעים ספורדיים של תשומת לב, ואחריהם עוד נטישה. אני אמשיך, הבטיח. אני אלך לטיפול, אני אקצר את שעות המשרד, אני אהיה נוכח באמת הפעם. שירה בחנה את פניו, מחפשת סימני כנות. אדון, אמרת את זה קודם. אני יודע, אבל הפעם זה שונה. היום ראיתי מה אני מפסיד. ראיתי כמה הן גדלו בלעדיי. ראיתי כמה עשית למענן כשנכשלתי. אני לא רוצה להפסיד עוד דבר. היא הנהנה באיטיות, עדיין ספקנית, אך מוכנה לתת לו הזדמנות. אז אני אמשיך לקחת אותן לריקוד, ואתה תתחיל לבוא יחד. אני אבוא, הסכים יואל, ואני אשלם על השיעורים וכל דבר אחר שהן יצטרכו. הן לא זקוקות לכסף, אדון יואל, הן זקוקות לך. מילים אלו הדהדו במוחו הרבה אחרי ששירה הלכה לחדר המשרתת באותו לילה. הוא נשאר ער עד מאוחר, יושב במשרד שהפך למקלטו וקלאו, מביט בתמונות של ליהי הבזורות על השולחן. היא חייכה בכולן, אותו חיוך רחב שהאיר כל חדר. למחרת בבוקר, יואל התעורר לפני השעון המעורר, התקלח, לבש בגדים קז'ואל במקום החליפה הרגילה, והלך למטבח. שירה כבר הייתה שם מכינה ארוחת בוקר לתאומות, מופתעת לראותו ער כל כך מוקדם. בוקר טוב, בירך יואל, לוקח ספל קפה. בוקר טוב, אדון. אדון לא הולך למשרד היום? אני אלך, אבל מאוחר יותר. אני רוצה לשתות קפה עם הבנות קודם. שירה לא אמרה דבר, אך הוא הבחין בחיוך קל שניסתה להסתיר. נעמה ורוני הופיעו כמה דקות לאחר מכן, עדיין בפיג'מות, משפשפות את עיניהן המנומנמות. כשראו את אביהן במטבח, עמדו בפתח מבולבלות. אבא לא הלך לעבודה? שאלה רוני. אני אלך לעבודה, אבל לפני כן, אשתה קפה איתכן. זה בסדר? הן רצו לשולחן נרגשות מהחידוש. במהלך ארוחת הבוקר, יואל שאל על בית הספר, על החברות, על המורים. גילה שנעמה מתקשה במתמטיקה, שרוני רבה עם חברתה הטובה בגלל עיפרון שהוא שאל, ששניהן נרגשות ממסיבת הפורים שתתקיים בבית הספר בחודש הבא. היום יש שיעור ריקוד? שאל. יש, כן, השיבה שירה. ב-4 אני באה איתכן. התאומות הביטו זו בזו, פניהן מוארות. באמת, אבא? באמת. אני אצא מהעבודה מוקדם יותר ואפגוש אתכן שם. במשרד, יואל התקשה להתרכז. הוא הביט בשעון כל 5 דקות, להות לצאת. הקולגות הבחינו בשינוי, העירו על הבגדים הקז'ואל, על העובדה שהוא מחייך. הוא התעלם מהערות והתמקד בסיום העבודה החיונית. ב3:30 לקח את מפתחות המכונית ויצא. התנועה הייתה כבדה, אך הוא הצליח להגיע לסטודיו 5 דקות לפני 4. שירה והתאומות כבר חיכו בקבלה. כשראו את יואל נכנס, נעמה ורוני רצו אליו. בת? קראו יחד. הבטחתי שאבוא. לא הבטחתי? במהלך 45 הדקות הבאות, יואל לא הוריד את עיניו מבנותיו. ראה את הריכוז בפניהן הקטנות כשניסו לדייק בצעדים. ראה את התסכול כשטעו. ראה את השמחה כשהצליחו. ראה כמה הן מסורות, כמה הן לוקחות את זה ברצינות. בסוף השיעור, מרתה התקרבה לשלושתם. כבר הודעתי לבנות על מופע סוף השנה, סיפרה. זה יהיה בנובמבר באולם התיאטרון של בית הספר. תהיה להן סולו כפול. אבא, אתה תבוא, נכון? שאלה נעמה אוחזת בזרועו. היום הזה כבר שמור לכן, הבטיח יואל. אחרי השיעור, 4 הלכו לקפיטריה קרובה. יואל התעקש לשלם על הכל. הבנות בחרו כריכים ומיץ, מדברות ללא הפסקה על התוכניות למופע. בשלב מסוים,
בזמן שרוני סיפרה סיפור מבית הספר, יואל הבחין שהוא מביט בשירה בתשומת לב שונה. הוא התעכב על הדרך הזהירה שבה חתכה את הכריך של הבנות, על הדרך שבה צחקה בעיניה, על קמטי ההבעה העדינים שהעידו על שנים של דאגה לאחרים. בדרך הביתה, הבנות נרדמו במושב האחורי. השקט מילא את המכונית, ויואל מצא את עצמו לבד עם שירה במובן של מודעות. תודה שהתעקשת לשיעור הזה, גם בלי אישורי, אמר, שובר את השקט. לא עשיתי את זה לבד, גם הן התעקשו. מעולם לא חשבת לעשות משהו אחר מלבד לעבוד בבתי משפחות? שאל פתאום. חשבתי ללמוד פדגוגיה, סיפרה, אבל אף פעם לא היה מספיק כסף. בסוף למדתי מהניסיון. אם יום אחד תרצי ללמוד, תגידי לי. אני יכול לעזור בזה. היא הביטה בו מופתעת. אדון כבר עוזר לי מאוד. אני לא מדבר מתוך חובה. אני מדבר כי אני רואה איך את מתמודדת עם הבנות. זה כישרון. הימים הבאים יצרו שגרה חדשה. יואל קם מוקדם, שתה קפה עם בנותיו, הסיע אותן לבית הספר לפני שיצא למשרד. יצא ב5 בדיוק. עבר בבית להחליף בגדים והמשיך עם שירה והתאומות לשיעור הריקוד 3 פעמים בשבוע. השינוי לא נעלם מעיני התאומות. הן פרחו עם תשומת הלב המחודשת של אביהן. הפכו לתקשורתיות יותר, בטוחות יותר. ויואל גילה שלהיות נוכח עבור בנותיו, מרפא בו פצעים שאפילו לא ידע שקיימים. גם שירה השתנתה. היא הייתה רגועה יותר, מחייכת יותר, נינוחה יותר בנוכחותו של יואל. הדינמיקה ביניהם התפתחה ממעסיק ועובדת למשהו קרוב יותר לשותפים בגידול התאומות. לילה אחד, שבועיים אחרי אותו יום בסטודיו, יואל היה במשרד כששירה דפקה על הדלת. אפשר לדבר איתך? שאלה בקול מאוסס. בטח, היכנסי. היא נכנסה, אך נשארה עומדת ליד הדלת. רק רציתי לומר שאני מאוד גאה בך, באב שהפכת להיות. הבנות כל כך שמחות עכשיו. יואל חש חום בחזה. לא הייתי האבא הזה בלעדייך. אתה ראית לי מה אני מפסיד. אתה רק היית צריך דחיפה. הוא קם והתקרב אליה. זו הייתה יותר מדחיפה, שירה. הצלת את בנותיי, והצלת גם אותי. הם עמדו שם אחד מול השני, האוויר טעון במשהו שאף אחד מהם לא ידע לזהות. יואל הבחין לראשונה כמה שירה יפה. לא רק פיזית, אלא יפה באופן עמוק יותר. יופי שבא מדוברתה, מסירות, אהבה ללא תנאי שהעניקה לבנותיו. אדון יואל, אכל השירה, קולה נמוך. אני צריכה לספר לך משהו על הסיבה האמיתית שבגללה התחלתי לקחת את הבנות לריקוד. יואל כימת את מצחו בסקרנות. למה את מתכוונת? שירה נשמה עמוק, כאילו אוספת אומץ להודעה חשובה. זה לא היה רק בגלל שהן בחו הרבה, זה היה בגלל שראיתי משהו שהפחיד אותי. לילה אחד, לפני 5 חודשים, שמעתי רעש מחדרן. כשבאתי לראות מצאתי את נעמה עומדת ליד החלון, מביטה למטה. היא אמרה שהיא רוצה ללכת למצוא את אמא, דמו של יואל קאפה. היא אמרה מה? נבהלתי מאוד. דיברתי איתן, הסברתי על אמא שהיא בשמיים, אבל הבנתי שהן צריכות משהו נוסף. הן היו זקוקות לסיבה להישאר כאן, להיות שמחות. אז חשבתי על הריקוד. ידעתי שלי רקדה כשהייתה קטנה. ראיתי את התמונות באלבום. חשבתי שאם תהיה להן קשר לאמא שלהן, אבל בצורה שמחה, הן יבינו שהן יכולות להיות שמחות, גם עם הכאב. יואל התיישב בכבדות על הכיסא, מעביר ידיו על פניו. למה מעולם לא סיפרת לי את זה? כי כבר סבלת מספיק, וכי זה עבד. הן מעולם לא דיברו שוב על ללכת למצוא את אמא. עכשיו הן מדברות על לרקוד עבור אמא. שקט השתרר במשרד. יואל איבד את המידע שבנותיו היו כה נואשות שחשבו. הוא לא הצליח אפילו להשלים את המחשבה. תודה, אמר לבסוף. קולות צרוד מהתרגשות. תודה שהצלת אותן. כשלא הצלחתי אפילו לראות שהן זקוקות להצלה. שירה התקרבה אליו בהיסוס. אדון יואל, אני יכולה לשאול שאלה אישית? כן. האם חשבת פעם על טיפול עבור עצמך? יואל הביט בה מופתע מההצעה הישירה. לא. מעולם לא חשבתי שאני צריך. אולי זה יעזור. הבנות זקוקות לאבא שלם, לא רק לנוכח. הן צריכות לראות שאתה יכול להיות שמח שוב, גם בלי לי. זו הייתה הפעם הראשונה שמישהו דיבר איתו כל כך ישירות על כאבו. זה היה לא נוח, אך גם משחרר. את צודקת, הודה. אני אחפש מישהו. שירה חייכה, חיוך אמיתי שהאיר את פניה. הבנות ישמחו לדעת שאתה דואג גם לעצמך. יואל קם, מתקרב מאוד אליה. הוא יכול היה להריח את הבושם העדין שבו השתמשה, לראות את הנקודות הקטנות על הפה שמעולם לא שם לב אליהן קודם. שירה החל בקול נמוך. אני צריך לומר לך גם משהו. היא הביטה בו בציפייה. בימים האחרונים
שמתי לב שאת הרבה יותר מסתם מישהי שמטפלת בבנות. את הפכת להיות חשובה לי באופן שחורג מהעבודה. ליבה של שירה הלם במהירות. אדון יואל, אני יודעת שזה מסובך. אני יודעת שיש הבדל בינינו, במעמד, במצב, אבל אני לא יכולה להתעלם ממה שאני מרגישה. שירה הורידה את עיניה, נאבקת ברגשותיה שלה. גם אני מרגישה משהו, הודתה בשקט. אבל אני פוחדת. פוחדת ממה? להרוס הכל, לאבד את הבנות, שאנשים יחשבו שניצלתי את המצב. יואל החזיק את פניה בשתי ידיו, גורם לה להביט בו. מעולם לא ניצלת דבר. נתת הכל למשפחה הזו כשלא הצלחתי לתת אפילו את המינימום. עיניה של שירה התמלאו דמעות. אבל מה אם זה לא יצליח? ומה אם תתעייף ממני? הבנות יסבלו שוב? אני לא אתעייף ממך, הבטיח. אבל אני מבין את פחדייך. אנחנו יכולים להתקדם לאט. אנחנו יכולים לראות איך הדברים מתפתחים באופן טבעי. שירה הנהנה עדיין חסרת ביטחון, אך נרגשת מכנותו. ומה עם הבנות? הבנות כבר אוהבות אותך. הן רק ירוויחו מזה. הם עמדו שם קרובים, הרגע טעון באפשרויות. יואל התקרב קלות ושירה לא נסוגה. הנשיקה הייתה עדינה, מהוססת, מלאה בהבטחות שלא נאמרו. כשנפרדו, שירה הניחה את מצחה על שלו. זה משנה הכל, מלמלה, משנה, הסכים, אבל אולי הגיע הזמן לשינוי. רעש במסדרון גרם להם להתרחק במהירות. זו הייתה נעמה שהופיעה בפתח הדלת בפיג'מה. אבא, חלמתי חלום רע, אמרה הילדה משפשפת את עיניה. ליבו של יואל נשבר. איזה חלום, אהובה שלי. חלמתי שגם אתה עוזב. אני לא עוזב לעולם, ילדה, לעולם לא עוד. שירה צפתה במחזה נרגשת. יואל נשא את נעמה בחזרה לחדר והיא הלכה אחריו. הם הניחו את הילדה על המיטה. כיסו אותה בחיבה. דודה, שירה, את הולכת יום אחד? שאלה נעמה מנומנמת. שירה הביטה ביואל, שהנהן לה במעודד. לא, אהובה שלי, אני אשאר איתכן. לתמיד. שירה היססה לשנייה לפני שענתה. לתמיד. כשיצאו מהחדר, יואל החזיק את ידה במסדרון החשוך. תודה שנשארת, תודה שנתת לי להישאר. הם הלכו לסלון, עדיין אוחזים ידיים. בפתח חדר המשרתת, שירה נעצרה. אדון יואל, תיקן אותה, מחר שבת. לבנות אין שיעור ריקוד. וחשבתי שאולי נוכל לעשות משהו יחד, כולנו 4, כמשפחה. המילה משפחה ריחפה באוויר. אשמח מאוד, השיב. מה את מציעה? הבנות תמיד רצו ללכת לגן החיות, אבל מעולם לא היה לי מספיק כסף לקחת אותן. אז נלך לגן החיות, החליט יואל. ואחר כך נוכל לאכול בחוץ, ובערב, אם ירצו, נוכל לאלתר שיעור ריקוד בסלון. שירה חייכה מדמיינת את היום המושלם שיהיה להם. הן יהיו בעננים, וגם אתה תהיה שמח. מאוד שמח, הודתה. יואל התכופף ונשק את מצחה, מחוות עדינה ומגוננת. אז הוחלט. מחר נתחיל רשמית את חיינו החדשים. שירה נכנסה לחדרה, ויואל נשאר במסדרון כמה דקות, מאבד את כל מה שקרה. בשבוע אחד, חייו השתנו לחלוטין. הוא החזיר לעצמו את בנותיו. מצא אהבה בלתי צפויה, ויותר חשוב, מצא סיבה להיות שמח שוב. למחרת בבוקר, הדירה התעוררה אחרת. היו צחוקים מהמטבח. מוזיקה מתנגנת ברדיו, ריח פנקייקים באוויר. יואל התעורר לכל התאומות שירות במנותק וירד למטה כדי למצוא את שירה, מלמדת אותן להכין ארוחת בוקר מיוחדת. אבא, צעקו השתיים כשראו אותו. דודה שירה אמרה שאנחנו הולכות לגן החיות. זה נכון, אבל קודם נאכל את ארוחת הבוקר הטעימה הזו שהכנתן. הם ישבו ליד השולחן, ובפעם הראשונה מזה שנתיים, הדירה באמת נראתה כמו בית. היה בלגן במטבח, קמח מפוזר על הרצפה. צחוקים הדהדו על הקירות ובמרכז הכל, שירה, שהפכה בית עצוב למקום מלא אהבה. את יודעת משהו? אמר יואל, מביט ב3 אנשים בחייו. אני חושב שאמא מאוד גאה בכולנו. נעמה ורוני חייכו ושירה נגבה דמעה חשאית. אבא, אמרה רוני פתאום. עכשיו דודה שירה תהיה גם אמא שלנו? השאלה תפסה את כולם בהפתעה. יואל ושירה הביטו זה בזה בלי לדעת איך לענות. מה אתן חושבות על זה? שאלה שירה, מחזירה את השאלה. אני חושבת שזה יהיה טוב מאוד, השיבה נעמה. כך תהיה לנו אמא בשמיים ואמא כאן. ואת רוני. אני רוצה שדודה שירה תישאר לתמיד ושגם אבא לא יהיה עצוב יותר. יואל חש שעיניו מתמלאות דמעות, אז הוחלט. אנחנו נהיה משפחה, משפחה שונה, אבל משפחה אמיתית. שירה החזיקה את ידו מעל השולחן. משפחה מאוחדת באהבה ובריקוד, השלימה נעמה,
וגרמה לכולם לצחוק. באותו בוקר שבת, כשנערכו לצאת, יואל הבין שמצא משהו שחשב שלעולם לא ימצא שוב. תקווה. בנותיו היו מאושרות. הוא היה מאוהב באישה יוצאת דופן שאהבה את בנותיו כאילו היו שלה. ובפעם הראשונה מאז מותה של ליהי, העתיד נראה זוהר. שירה קרא לה בזמן שעזרה לבנות לנעול נעלי ספורט. כן, תודה שלא ויתרת עלינו. היא קמה ונשקה אותו בעדינות. תודה שנתת לי להיות חלק מכל זה. התאומות עשו פרצופים, מעמידות פנים שלא אהבו את הנשיקה, אך מיד רצו לחבק את שניהם. עכשיו באמת אנחנו משפחה אמיתית, הקריזה רוני. וכשיצאו מהדירה יד ביד, יואל ידע שהיא צודקת. הם היו משפחה, משפחה שנולדה מכאב, גדלה באהבה והתחזקה בתקווה. את יודעת מה גיליתי, שירה? אמר במעלית. מה? שלפעמים החיים לוקחים מאיתנו משהו יקר כדי להראות לנו שעדיין נוכל למצוא משהו יקר באותה מידה, רק שונה? שירה חייכה לוחצת את ידו. ולפעמים, השיבה, מביטה בתאומות ששיחקו בחיקוי צעדי בלט במראה המעלית, מה שאנחנו מוצאים מיוחד עוד יותר ממה שדמיינו שאפשרי. גן החיות היה עמוס באותו בוקר שבת, כשמשפחות פזורות בכל שבילי האבן וקולות ילדים מתערבבים עם שאגות מרוחקות של בעלי חיים. יואל החזיק את ידה של נעמה בזמן ששירה הלכה לצדו עם רוני, יוצרים קבוצה שמשכה תשומת לב בזכות ההרמוניה הטבעית ביניהם. התאומות משכו את המבוגרים ממכלאה למכלאה, מוקסמות מכל תנועה של החיות, מצביעות ושואלות שאלות ללא הפסקה. תראה, אבא, הקוף אוכל בננה כמונו, קראה נעמה. לוחצת את פניה הקטנות אל זכוכית ההגנה. יואל התכופף לצידה, מתבונן בפרימת באותה תשומת לב של בתו. עברו חודשים רבים מאז ששם לב באמת למשהו פשוט כמו שמחה אמיתית של ילדה המגלה את העולם. נכון, ילדה. ותראי איך הוא מקלף בדיוק, בלי לבזבז כלום. שירה צפתה באינטראקציה בין האב לבת. חשה חום בחזה. זה בדיוק מה שהבנות היו צריכות. לא מתנות יקרות או טיולים מפוארים, אלא נוכחות אמיתית, תשומת לב מלאה של מי שאוהב אותן. דודה שירה, זה שם נראה שהוא חושב, אמרה רוני. מצביעה על קוף שמגרד בראשו בהרהור. בטח הוא חושב על משהו מאוד חשוב, השיבה שירה, מלטפת את שיער הילדה. אולי על איפה הסתיר את הבננות. הם בילו יותר משעה במתחם הפרימטים, התאומות מוקסמות מכל צליל, מכל תנועה. יואל צילם עשרות תמונות בטלפון שלו, מתעד כל הבעת שמחה על פניהן של בנותיו, כל רגע שבו שירה התכופפה כדי להסביר משהו, כל חיוך ספונטני שפרץ באופן טבעי. במתחם האריות, משפחה שלמה נחה בצל עץ. הזכר המרשים ישן בעצלתיים בזמן שהלביאות טיפלו בגוריין. הוא ענק, לחשה נעמה, נדהמת. בטח הוא מלך אמיתי. האריות נקראים מלכי הג'ונגל, הסבירה שירה. אבל למעשה מי שמטפל במשפחה הן הלביאות. הן צדות, מגנות על הגורים ומארגנות הכל. רוני הביטה בה בעיניים פעורות. כמו שאת עושה איתנו? השאלה התמימה הקטה את שירה כאגרוף עדין בחזה. היא חשה שעיניה מתמלאות דמעות, נרגשת מההשוואה הפשוטה אך העמוקה שעשתה הילדה. כן, אהובה שלי, כמו שאני עושה איתכן. יואל צפה בחילופי הדברים. חש גל של הכרת תודה ומשהו עמוק יותר כלפי האישה הזו שניתנה לבנותיו את מה שהוא לא הצליח לתת לבד. הוא התקרב לשירה והעביר את זרועו סביב כתפיה. מחווה טבעית שהפתיעה את שניהם בקלות שבה התרחשה. תראו, אבא ודודה שירה מתנשקים, אמרה נעמה בחיוך שובב, מצביעה עליהם. יואל ושירה הביטו זה בזה, לא יודעים בדיוק איך להגיב להערה הישירה של הילדה. נכון שמשהו השתנה ביניהם, שהרגשות התפתחו לשטח לא ידוע, אך הם עדיין ניווטו במים חדשים אלו בזהירות. ואתן חושבות שזה רע? שאל יואל, מחליט להתמודד עם המצב בכנות. התאומות הביטו זו בזו, חשבו לרגע, ואז הניפו את ראשן בשלילה פה אחד. אנחנו חושבות שזה טוב, השיבה רוני. כך לא תהיה יותר עצוב לבד במשרד. הכנות האכזרית של הילדים תמיד הפתיעה את יואל. הן הבחינו בבדידותו, בכאבו, גם כשחשב שהוא מסתיר זאת היטב. הן ראו דרך החזית שבנה, וחיכו בסבלנות שימצא את דרכו חזרה. הם המשיכו למתחמים אחרים, ביקרו בג'ירפות, פילים וציפורים צבעוניות. בכל הצירה, הבנות גילו משהו חדש. עשו חיבורים בלתי צפויים, מילאו את האוויר בצחוקים וקריאות. יואל הרגיש שהוא נרגע באופן שלא חש שנים, נותן לזמן לזרום ללא חיפזון, ללא התחייבויות דחופות. בשעת הצהריים מצאו שולחן בצל עץ עצום. שירה החלה להוציא כריכים מהתיק, אך יואל עצר אותה במחווה עדינה. היום לא, אמר. היום?
זה יום של המבורגר וצ'יפס. עיניהן של הבנות ניצצו משמחה. שירה היססה, מודאגת משגירת התזונה שתמיד שמרה, אך כשראתה את התחינה על פניו של יואל, ויתרה בחיוך. רק היום, הזהירה, מעמידה פנים שהיא קפדנית. בזמן שאכלו, אישה מבוגרת התקרבה לשולחן, מחייכת לבנות, שפניהן היו מלוכלכות בקטשופ. איזו משפחה יפה אתם יוצרים, העירה האישה. מביטה מיואל לשירה. לבנות יש את עיני האב ואת חיוך האם. שקט ירד על השולחן כאבן במים. שירה קפאה, הכריח בדרכו לפיה, הפניקה ניכרת בעיניה. היא ציפתה שיואל יתקן את האישה, שיסביר את המצב האמיתי, שיחזיר את ההיררכיה החברתית שתמיד הייתה ביניהם. אבל יואל רק חייך, ניגב את זווית פיה של רוני במפית והביט באישה בשלווה. תודה רבה לך גברתי, הן באמת השמחה שלנו. האישה התרחקה, שיביעת רצון, משאירה אחריה אווירה כבדה ורוביה משמעויות. שירה הביטה ביואל, עיני אדומות, לא מצליחה ליצור מילים. הוא לא תיקן אותה. הוא לא חש צורך להציב את ההבדלים שתמיד היו ביניהם. לא היית צריך לעשות את זה. לחשה כשבנות רצו לזרוק את האריזות לפח. אמרתי את האמת, השיב יואל, מביט ישירות בעיניה. יש להן את עיניי ויש להן את החיוך שלך, כי את היית זו שלימדת אותן לחייך מחדש. אחר הצהריים עבר כמו חלום בין נסיעות ברכבת ועוד ביקורים בבעלי חיים. כשהשמש החלה לשקוע, צובעת את השמיים בכתום, הבנות כבר היו מותשות, אך קורנות. במכונית נרדמו עוד לפני שיצאו מהחניון. יואל נהג לאט, רוצה להאריך את רגע השקט הזה. שירה, אמר, שומר על קול נמוך. קבעתי את הפגישה עם המטפלת. אני מתחיל ביום שלישי. שירה הפנתה את פניה לחלון כדי להסתיר את רגשותיה. אני מאוד שמחה, יואל. זה יעשה לך טוב. אני רוצה להיות טוב בשבילן, בשבילי. והוא היסס, לוחץ על ההגה. ובשבילנו, תהיה אשר תהיה מהות האנחנו הזה. הימים הבאים יצרו שגרה חדשה. יואל קם מוקדם, שתה קפה עם בנותיו. הסיע אותן לבית הספר לפני שיצא למשרד. יצא ב5 בדיוק. הגיע הביתה בזמן לאכול ארוחת ערב עם המשפחה ולעזור בשיעורי הבית. 3 פעמים בשבוע, ליווה את התאומות לשיעורי הריקוד, יושב לצידה של שירה בקבלה, צופה בכל התקדמות בגאווה אמיתית. הפגישה הראשונה בטיפול הייתה הרסנית. יואל בילה את כל השעה מדבר על ליהי, על האשמה שנישה, על איך עבד בכאבו שלו. המטפלת הקשיבה לו בתשומת לב, ובסוף אמרה משהו שהדהד במוחו ימים. אתה לא בוגד בזיכרון של אשתך בכך שאתה שמח שוב. אתה מכבד אותה בכך שאתה דואג לבנות שגידלתם יחד, ובכך שאתה מאפשר לאהבה לחזור להתקיים בחייהן. בשבועות הבאים יואל הבחין בשינויים עדינים, אך משמעותיים. הוא ישן טוב יותר, חייך לעתים קרובות יותר, חש פחות משקל על חזהו כשהתעורר. האשמה עדיין הייתה נוכחת, אך לא הייתה משתקת יותר. הקשר עם שירה התפתח באופן טבעי, ללא חיפזון או לחץ. מחוות קטנות של חיבה, ידיים שנפגשו באקראי, שיחות ארוכות אחרי שהבנות נרדמו. עבור נעמה ורוני, הכל היה הגיוני לחלוטין. זה היה טבעי שאבא ודודה שירה יהיו יחד, אך לא כולם ראו את המצב באותן עיניים. העימות האמיתי הראשון הגיע במהלך ארוחת צהריים של יום ראשון בביתה של דפנה, אחותו של יואל. הוא החליט להביא את שירה, לא כעובדת, אלא כאורחת. התגובה הייתה מיידית ועוינת. יואל, איבדת את דעתך לחלוטין? אמרה דפנה מיד כשנכנסו. להביא את המשרתת לארוחת צהריים משפחתית? שירה לא באה לעבוד, השיב יואל, קולו יציב, אך מבוקר. היא באה כאורחת שלי, כחלק מהמשפחה שלנו. איזו משפחה? היא עובדת שלך, יואל. אתה מבלבל הכרת תודה עם משהו אחר. אני כן מבלבל, הודה. אני מבלבל שנים של קור והיעדרות עם מה שבאמת חשוב. היא הצילה את בנותיי כשלא הצלחתי אפילו לראות אותן בבירור. אם זה מפריע לך, אנחנו יכולים לעזוב. נעמה ורוני, כשהבחינו במתח, התקרבו לשירה באופן אינסטינקטיבי. תמונת שתי הילדות, מחפשות הגנה באישה שאחותו תיאבה, הייתה רהוטה יותר מכל ויכוח. דפנה הביטה באחייניותיה, אחר כך באחיה, ולבסוף בשירה. ראתה את הכבוד השקט ביציבתה, את החיבה שבה ליטפה את שאר הבנות כדי להרגיע אותן. היכנסו, אמרה לבסוף בקול יבש. אך כנוע, הארוחה כבר מוכנה. זו הייתה ניצחון קטן, אך חשוב. במהלך הארוחה, אף אחד לא העז להתייחס לשירה בחוסר כבוד גלוי. יואל נשאר לצידה כל הזמן, כולל אותה בשיחות, מגיש לה שתייה, מבהיר שהיא אינה פולשת נסבלת, אלא אדם חשוב בחייו.
החודשים עברו והביאו שינויים מתמידים. שירה נרשמה לקורס פדגוגיה עם יואל, והתעקשה לשלם את כל ההוצאות. פעמיים בשבוע היא יצאה לשיעורים, משאירה את יואל לבד עם הבנות. אלו היו לילות כאוטיים, שבהם ארוחת הערב לפעמים נשרפה והזמנים התאחרו, אך אלו היו גם הלילות שבהם יואל חש עצמו אבא אמיתי ביותר. בנובמבר הגיע מופע הריקוד המיוחל. הבית הפך למערבולת של חזרות, תולים ונעלי בלט. התאומות תרגלו את הצעדים עד קלות, נחושות לעשות הכל מושלם. בליל המופע, אולם התיאטרון של בית הספר היה מלא מפה לפה. יואל, לבוש בחליפתו הטובה ביותר, ישב בסורה הראשונה לצידה של שירה. היא הייתה מדהימה בשמלת ירוק אמרלד, שערה אסוף באלגנטיות. כשקבו האורות ונעמה ורוני נכנסו לבמה לבושות בלבן, יואל חש שלבו עולה על גדותיו. הן רקדו ברצינות מרגשת, מרוכזות בכל תנועה. הן לא היו הטכניות ביותר, אבל רקדו עם נשמה. בסוף, בניגוד לפרוטוקול, הן נופפו בטירוף לשורה הראשונה. אבא, דודה שירה, צעקה רוני, גורמת לקהל לצחוק. יואל קם ומחא כפיים בעמידה, צועק בראווה, בלי להתייחס לנימוסים. שירה בכתה בגלוי לצידו, פניה זוהרות מגאווה. מאחורי הקלעים, הבנות רצו לזרועותיהם לחיבוק קבוצתי מרגש. הייתן מושלמות, אמר יואל. מנשק את קודקוד ראשה של כל אחת, הבלרינות הכי יפות בעולם. רקנו בשביל אמא, אמרה נעמה. אתה חושב שהיא ראתה? אני בטוח לחלוטין. היא הייתה ממש כאן בלי בי, מוחת לכן כפיים. הם חזרו הביתה במצב של אופוריה. הזמינו פיצה לחגוג ועשו פיקניק על שטיח הסלון. הבנות, מותשות מהתרגשות, נרדמו שם בין הקריות. אחרי שהסקיב אותן במיטות, יואל מצא את שירה במרפסת, מביטה באורות העיר. הלילה היה חמים, רוח עדינה הניעה את הווילונות. את יודעת, החל, עומד לצידה. הייתי רגיל להביט בנוף הזה, ולהרגיש כמו האדם הבודד ביותר בעולם. היה לי כסף, היה לי את הנוף הזה, אבל הכל היה ריק. ועכשיו? שאלה, פונה אליו. עכשיו זה מלא, מלא ברעש, במוזיקה לילדים, בטול ורוד, באהבה אמיתית. הוא הסתובב כדי לעמוד מולה, הבעת פניו נעשית רצינית. שירה, קיבלתי החלטה חשובה. היא הביטה בו בחשש. איזו החלטה? אני לא רוצה שתעבדי אצלי יותר. האדמה כאילו נעלמה מתחת לרגליה של שירה. הפחד הישן, חוסר הביטחון, הכל חזר כגל. אתה מפטר אותי? עשיתי משהו לא בסדר? לא, לא, אמר במהירות, אוחז בכתפיה. תקשיבי טוב. אני לא רוצה שתעבדי אצלי, כי אני לא רוצה להיות הבוס שלך. אני לא רוצה לשלם שכר לאישה שאני אוהב. אני לא רוצה שתהיה מחסום זה בינינו. שירה מצמיצה, מאבדת את המילים. האישה שאתה אוהב. כן, אני אוהב אותך, שירה. אני אוהב איך שהצלת את בנותיי. אני אוהב איך שלמדת אותי לחיות מחדש. אני אוהב את כוחך, את עדינותך, את הדרך שבה הפכת את ביתנו לבית. הוא הוציא קופסת כתיפה כחולה מכיסו. בפנים הייתה טבעת עדינה עם 3 אבנים קטנות שלובות זו בזו. 3 האבנים מייצגות עבר, הווה ועתיד. את העבר אנחנו מכבדים, את ההווה אנחנו חיים יחד, ואת העתיד אני רוצה לבנות איתך. שירה הביאה את ידיה לפיה, דמעות זרמו בחופשיות. יואל, אני רוצה שתגורי איתי, לא בחדר המשרתת, אלא כשותפתי לחיים. אני רוצה שתסיימי את לימודי התואר שלך ללא דאגות. אני רוצה שנהיה שווים, שותפים. אני רוצה שתהי אשתי, אם תקבלי אותי. היא הביטה בטבעת. אחר כך בעיניו, מלאות תקווה ופגיעות. חשבה על כל מה שעברו, על המחסומים שנשברו, על האהבה שפרחה בתוך הכאב. ומה יגידו אנשים? שיגידו מה שהם רוצים. אנחנו יודעים את האמת שלנו. אנחנו יודעים מה בנינו, וזה כל מה שחשוב. שירה חייכה, אותו חיוך שהאיר את הימים האפלים ביותר של הבית הזה. כן, אמרה בשכנוע. כן, אני מסכימה. יואל ענד את הטבעת על אצבעה, היא התאימה בצורה מושלמת. הם התנשקו עמוק, חותמים לא רק על התחייבות רומנטית, אלא על ברית חיים. החודשים הבאים הביאו שינויים סופיים. שירה עברה לחדר הראשי. חדר המשרתת הישן הפך למשרד הלימודים שלה. הם התחתנו בטקס פשוט בגינת הבניין, כשהתאומות משמשות כשושבינות. יואל המשיך בטיפול, לומד לעבד את האשמה ולקבל שאוהב שוב אינו בוגד בזיכרונה של ליהי. שירה סיימה את לימודי הפדגוגיה 3 שנים לאחר מכן, כשכל המשפחה בסורה הראשונה מוחה את כפיים. יחד הם פתחו בית ספר לריקוד לילדים ממשפחות מעוטות יכולת, ומשתמשים בניסיונם כדי לעזור למשפחות אחרות שנזקקו לתקווה. שנים לאחר מכן, לילה אחד,
יואל הגיע הביתה ומצא את שירה קוראת בסלון. הבנות, כעת נערות מתבגרות, היו בחדריהן. הוא התיישב לצידה, מנשק את רקתה. איך עבר היום? טוב. נעמה עברה את מבחן המתמטיקה, ורוני החליטה שהיא רוצה ללמוד מחול באוניברסיטה. יואל צחק. מי היה מאמין? הכל התחיל באותו שיעור קטן ונסתר. הכל התחיל בגלל שמישהו החליט לעצור ולראות מה באמת חשוב. תיקנה שירה. הוא הביט סביב בחדר. תמונותיה של יהי עדיין היו שם, מכובדות ואהובות. אך כעת היו גם תמונות חדשות, חתונות, סיום לימודים, טיולים, רגעים פשוטים ומאושרים. הבית כבר לא היה מוזיאון אלא בית תוסס. הוא קם והושיט את ידו לשירה. בואי נרקוד כאן עכשיו, בלי מוזיקה? המוזיקה כאן, אמר. נוגע בחזהו. תמיד הייתה, רק הייתי צריך מישהו שילמד אותי לשמוע אותה מחדש. הם רקדו ואלס איתי בשקט הסלון. יואל, החזיק בה בחוזקה, חש את פעימות ליבה נגד חזהו, קצב שעניק לו שלווה מוחלטת. כשהם הסתובבו בעדינות תחת אור המנורה הצהוב, הוא הצמיד את מצחו לשלה ולחש את האמת שהגדירה את כל מסעו, את הוודאות המוחלטת של מי שמצא את מקומו בעולם אחרי שאבד לחלוטין. חשבתי שאיבדתי הכל כשהיא נפטרה, אבל את הראית לי שהלב לא מחליף אהבה, הוא מכפיל אותה. ובמקום שבו קודם היה רק שקט וכאב, היום יש את המוזיקה הנצחית שלנו.